איך אנחנו לומדים לנגן מהר? רוצים מיד לנגן מהר וזה מתחרבש, זה לא נשמע מדויק לפעמים. כל אחד מאיתנו יכול לעשות ככה, מהר, אבל העניין הוא לעשות את זה מדויק, ובשביל לעשות את זה מדויק אנחנו צריכים ללכת אחורה. קודם כל לנגן את הדברים לאט. נניח, בוא נתחיל ישר עם המטרונום. אם אני מסוגל לנגן משהו ב-80 BPM במטרונום, אני אקח אחורה. בוא נשים את זה כרגע 60. כמובן, אפשר לעשות גם בכל שני פעימות של מטרונום צליל אחד. העיקרון הוא לראות שאני מנגן בלי שום לחץ, אני נהנה מהרגע הראשון. לא באתי להתאמץ בשביל שיהיה לי איזה קריירה בעתיד ואני אוכל לנגן כמו איזה וואו בעתיד. אני עכשיו, כאן ועכשיו נהנה ומנגן בכיף ונהנה מכל רגע ועובד בכיוון נכון. אני מתחיל לאט, עשיתי את זה על 60, אני מגביר 61, אני עושה את זה גם ב-61, אני לא מרגיש את ההבדל, כי אני לא עובד על הקצה. אני נהנה כל פעם להיות בסבבה שלי, אני מוסיף עוד אחד, עוד אחד, אפילו נעלה מהירות אחת ליום, תוך חודשיים שלוש, נניח 3 חודשים, אנחנו עלינו מ-60, עוד 90 ל-150, עוד חודשיים ואנחנו ב-210. לאט אבל בטוח, נגיע ליעד.